אחד הסרטונים הכי מפחידים ever לצלם. מה עניינים? אז קודם כל, אני רוצה להתנצל שלקחתי הפסקה מהיוטיוב. הייתי צריכה זמן לעצמי לחשוב על המשך הדרך, ואני יודעת שהרבה מכם הייתם מאוד מודאגים אם אני אחזור ליוטיוב או לא, ואני אומרת לכם את האמת, הייתי צריכה באמת באמת לחשוב על זה, והתלבטתי עם אנשים מסביבי, והתלבטתי עם פסיכולוגית, והתלבטתי עם הרבה הרבה אנשים. אז לשאלתכם, אני לא עוזבת את יוטיוב, אבל גדול, דברים הולכים להשתנות מהיום. קודם כל אני רוצה להתנצל בפני כל האנשים שלא אוהבים אותי, אבל לפני זה אני רוצה להתנצל לעצמי. באמת להגיד לעצמי, לקח לי הרבה זמן לחשוב ולהבין שאני קודם כל צריכה להתנצל בפני עצמי, שכל כך אכפת לי שאנשים בוחרים לא לאהוב אותי. בשבועות האחרונים קיבלתי כל כך הרבה הודעות מעוקבות שלי, מהממות, תומכות, מחממות לי את הלב, ובאמת מבקשות ממני לא להפסיק, ורק להמשיך, כי אני נותנת להם כוח, והסרטונים שלי מעודדים אותם, עושים להם מצב רוח. אני רוצה להתנצל בפני כל האנשים האלו, שאוהבים אותי, שתומכים בי, שעושים לי לייק, שרושמים לי תגובה. באמת אני רוצה להתנצל שלא מספיק התייחסתי אליכם, ויותר מדי התייחסתי לכל אלה שבוחרים לא לאהוב אותי. וכמו שאמרתי, אני כמובן גם מתנצלת לעצמי, כי זה לא פייר כלפיי שכשיש באמת 300-400 אלף אנשים שחשופים לתוכן שלי, שאני אתייחס דווקא לדברים השליליים. יש תקופות בחיים שלי שאני יותר חסינה מזה, ויש תקופות ש... פחות. ואני חושבת שהתקופה הנוכחית של ה3-4 חודשים האחרונים, באמת זה היה מין סוג של מכה או סוג של משבר אצלי, כי הרבה דברים קרו ביחד בו זמנית בכל מיני זירות, ומשולב עם זה שעכשיו אנחנו בתקופה של קורונה, יש לי פחות עבודה, אני יותר בבית, יש לי יותר זמן כנראה להסתכל על התגובות, להתייחס לזה, להתמרמר עם עצמי. שנה 2020 היא שנה לא פשוטה, כמו שאמרתי, לכולנו, וגם לי, אני שמה לב שזאת שנה מאוד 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 קשה ברמה האישית. אני עוברת הרבה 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 דברים, הרבה שינויים, הרבה מחשבות לגבי המשך הדרך. זה משהו שאני מתמודדת איתו, ואני מתנצלת שנתתי לכמה אנשים, באמת כמה אנשים, להוריד אותי, להנמיך אותי, להחשיך אותי, לחבוט אותי. אני באמת מתנצלת קודם כל לעצמי. אני מתנצלת על זה שעניתי לאנשים שרשמו לי דברים שליליים, ואני מתנצלת על זה שלא הגבתי מספיק לאלה שמגיבים לי דברים מחממים. אני מודה, בחודשים האחרונים שהתקופה אצלי הייתה קצת פחות טובה, אני ממש השתדלתי לעשות סרטונים שחשבתי שאתם תרצו לראות, שחשבתי שיביאו להרבה צביעות, ולא התייחסתי לרצונות של עצמי. אז אני מתנצלת שלא הקשבתי לאני הפנימי שלי, ולא ייצרתי סרטונים על נושאים שאני רציתי לדבר עליהם. הרבה בגלל הפחד. הפחד מה יגידו אם אני ידבר על נושא כזה או אחר. והנה עובדה שזה מה שקרה, שהתחלתי לדבר על נושא מסוים, שזה נושא התזונה שלי, וכולם לקחו את זה למקום נורא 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 אמוציונלי, נורא נורא רגשי, והיה איזשהו פיצוץ מבחינתי. אז אני מתנצלת שבגלל פחד מתגובות / רצון להרבה צפיות, אני נמנעתי מלדבר על נושאים שרציתי לדבר עליהם, ושניסיתי לצלם סרטונים שחשבתי שאתם רוצים לראות. כי בסופו של דבר זה לא פייר, לא לי ולא לכם. אני פתחתי את ערוץ היוטיוב הזה כדי שאני אוכל לעלות כל תוכן שאני רוצה להעלות, בין אם זה תזונה, בין אם זה ביוטי, בין אם זה הורות, בין אם זה פוליטיקה, בין אם זה דת, כל כך הרבה נושאים שאני מעוניינת לדבר עליהם, אני לא מדברת עליהם או כן מדברת עליהם בהתאם למה שאני חושבת שמצופה ממני. ומהיום אני מבטיחה לכם, זה הולך להפסיק. ערוץ היוטיוב הזה זה לא מקום שבא לחנך את הילדים של הדור הבא של ישראל. הערוץ היוטיוב הזה זה פלטפורמה שלי, ואני לוקחת אותה מהיום בחזרה לידיים שלי. היא הפלטפורמה שלי שבה אני יכולה לבחור לדבר על איזה נושא שאני רוצה. ובתור הורה לילדים,
אני רוצה להגיד לכם שהאחריות היא על הורים לוודא שהם מסכימים לילדים שלהם לצפות בתכנים שהם צופים בהם. אני בתור הורה לילדים, אני מסתכלת, משגיחה, רואה אם הילדים שלי רואים דברים שמתאימים לגיל שלהם, ומחליטה בהתאם אם אני מעוניינת או לא שהילדים יראו. זה לא יכול להיות באחריותי מה הילדים צופים. נכון שאני בן אדם שלא מאוד פרובוקטיבי, אני לא בן אדם כל כך שנוי במחלוקת מבחינת נושאים, מבחינת שפה, אני לא מקללת, אני לא מעודדת דברים שהם מסוכנים, ולכן אני עדיין חושבת שהערוץ שלי הוא מקום ידידותי לבני נוער. אני מאמינה שהתכנים שאני מעבירה הם עם ערכים טובים. אני יודעת שיש לי קהל מאוד גדול של חרדים ושל ערבים ש... כן מתחברים אליי ולסגנון, למרות שאולי הלבוש שלי קצת פחות צנוע לפעמים, אולי אני מראה אוכל שהוא לא כשר, עדיין אני חושבת שמה שמחבר בינינו זה הרמה הפנימית, האנושית, הערכים, התכנים, הכיפים, הבילוי המשותף. אני מתנצלת שנגררתי לתוך עולם שהוא לא קשור אליי בכלל, שזה עולם הדרמה. אני... מהיום הראשונה, אני לא בן אדם דרמטי, אני מתרחקת מדרמות, אני מתרחקת מדברים כאלה, ואני באמת מתנצלת שנגררתי לתוך איזושהי סיטואציה שבו דרמה נכנס לי לפלטפורמה שלי. ומהיום אני מבטיחה לכם ששמות של אנשים אחרים לא ייכנסו לערוץ שלי, אני לא אדבר יותר על מערכת יחסים שלי עם אף אחד בפלטפורמה שלי. זה לא מתאים. זה לא המקום, זאת באמת הייתה טעות מבחינתי שבכלל נכנסתי לשם. אני חושבת שהטעות הכי גדולה שלי בחודשים האחרונים זה שאני כל הזמן מנסה להסביר את עצמי ולהגן על עצמי ולהגן על האופי שלי. ומהיום אני משחררת, אני אומרת, אני לא הולכת לנסות להסביר את עצמי יותר. כל האנשים שרשמו לי שהם פעם היו אוהבים אותי, אבל מאז שהם ראו אותי בתוכנית הביוטריות, הם כבר לא אוהבים אותי וכבר לא עוקבים אחריי, אז אני מתנצלת בפניכם שאתם לא התחברתם לדמות הטלוויזיונית שהייתה שם, אבל אם אתם לא יכולים להבין שיש שם דמות טלוויזיונית כוללת עריכה, אני מצטערת, שוב, זה כבר עליכם, ואני... משחררת. אני מתנצלת בפניכם על זה שאני תמיד משתדלת להיות מושלמת ושאני תמיד מנסה להיות politically correct. אני באמת רוצה להתנצל, באמת אמיתי רוצה להתנצל אם אי פעם אמרתי משהו שמישהו נפגע ממני, ובהזדמנות הזו אני גם רוצה להתנצל מראש אם אי פעם אני אגיד משהו שאולי יפגע במישהו. אני מתנצלת. אני גם בן אדם, אני, כמו שאמרתי, יש לי אמירות, יש לי דעות, ולפעמים לא כולם יסכימו, ולפעמים אנשים ייפגעו. אני חושבת שהודעות שהכי מרגשות אותי והכי מסמכות אותי לקבל, זה באמת מקהל וצופות מהמגזר הערבי. שהן רושמות לי שהן לא מתחברות לזה שאני מגדירה את עצמי ציונית, אבל הן שמים את זה בצד, כי הן מבינים שברמה האידיאולוגית אולי אנחנו לא באות מאותה מקום, אבל אם הם ישימו את זה רגע בצד, הם כן מסכימות עם האופי שלי, עם התוכן שלי, עם הבידור שאני מספקת, עם ערכים אחרים שאולי יש לנו במשותף, וזה משהו שאני מאוד מאוד מעריכה, כי גם אני עוקבת אחרי אנשים בעולם שאני לאו דווקא מסכימה עם כל דעה פוליטית שלהם, או כל דעה כלשהי, אם זה עניין של אכילת בשר, תחי ותן לחיות. גם כשאני הייתי טבעונית, מעולם לא עטפתי לאנשים אחרים שהם צריכים להיות באותה אידיאולוגיה כמוני. והיום שאני כבר לא טבעונית, אני גם לא מטיפה לאף אחד שהוא צריך לחיות את האורח חיים שלו כמוני. אני מכבדת את כולם. אני מבקשת שבאמת נהיה קצת יותר סובלניים אחד לשני, ופשוט נכבד אחד את השני גם אם הדעות שלנו חלוקות או שונות. ואני מתנצלת שאני שוב ושוב ושוב נאיבית, שוב ושוב ושוב נפגעת, כי כל פעם שאני נפגעת ברמה אישית, כשאני מדליקה את המצלמה לשבת ולצלם, רואים את זה עליי. רואים את זה על הפנים שלי, רואים את זה בתכנים שלי, רואים את זה במצב רוח שלי, רואים את זה במוטיבציה שלי לשבת ולצלם. ואני נפגעת הרבה. אני בן אדם מאוד מאוד רגיש, אני באמת נפגעת, אני מתנצלת על כך שאני שוב ושוב נאיבית ושוב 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 נפגעת. ואני מבטיחה לכם שאני אמשיך לעבוד על זה עוד יותר חזק.
זה להפסיק לנסות לרצות את כולם, ולהפסיק לנסות לגרום לכולם לאהוב אותי. אני משחררת. מי שיואב אותי, יואב אותי. מי שלא יואב אותי, לא יואב אותי. אני רוצה גם להתנצל על זה שאני לפעמים משתפת חלק מהמידע, ואני גורמת לכם בעצם למלא את החסר בעצמכם, וזה מבחינתי גם לא פייר אליכם. כי אם אני בחרתי לשתף במשהו, זה או שאני משתפת אותו עד הסוף, או שלא משתפת בכלל. כי אם אני בעצם מאפשרת לכם למלא את החסר, אחר כך אני לא יכולה לבוא אליכם בטענות של למה אתם אומרים עליי ככה וככה וככה וככה. כי אתם לפעמים באמת לא יודעים את כל הסיפור או את כל התמונה. ולכן אני באמת רוצה להתנצל, כי זה לא פייר מבחינתי כלפי הקהל שלי, לשתף רק בחלק מהסיפור או בחלק מאחורי הקלעים. אז מעכשיו אני מבטיחה, או שאני לא משתפת בכלל ואני מחליטה לא לעלות נושאים ולא מדברת עליהם בכלל, או שאני משתפת לעומק ומספרת הכל ואת האמת. אי אפשר עם ה-in between, כי זה, אני יודעת, זה מאוד מאוד מבלבל את הקהל, ואני באמת מתנצלת שעשיתי את זה. אז אחרי באמת כמה שבועות שלקחתי הפסקה ככה מהיוטיוב, והיה לי זמן לחשוב ולהפנים ולהתכתב איתכם ולהיות איתכם בקשר מאוד מאוד הדוק בשבועות האחרונים, בעיקר דרך האינסטגרם, ולקרוא את כל התגובות הבאמת כל כך מרגשות שאתם שולחות אותי ברמה האישית, ושכמה שאתם, הבנתי כמה הקהל שלי באמת אוהב אותי, כי הקהל שלי אומר לי, אנחנו נבין את זה אם תעזבי את היוטיוב. אנחנו לא רוצים, אבל אנחנו נבין את זה. ואני חושבת שזאת התגובה שהכי שמחה אותי והכי רגשה אותי, כי אנשים הבינו שהגעתי למקום בחיים שלי, שאני חייבת לעשות חישוב מסלול מחדש. ובגלל כל ההבנה וההכלה של הקהל שלי, אני הבנתי שאני באמת לא מסוגלת להפסיק. אני לא מסוגלת לחבות את המצלמה ולהפסיק לעשות את הדבר הזה של יוטיוב. אני אתגעגע לכם יותר מדי, אני אתגעגע לאינטראקציה הזו יותר מדי, ואם התחלתי את הערוץ הזה סתם לדבר על איפור, זה כבר התרחב למקומות שזה כבר התרפיה שלי ושל הרבה אנשים שצופים בי, ושאנחנו יכולים לשוחח על כל כך הרבה דברים, ואני חושבת גם כל כך הרבה דברים רחבים וגדולים יותר שאפילו עוד לא העליתי כאן, שחלק מהם אני כבר התחלתי לגעת בהם בפודקאסט שלי, כי היה לי יותר נוח לעשות את זה שם, ובטח גם בשפת האם שלי, אבל אני באמת הבנתי שאני לא מסוגלת לוותר על הדבר הזה, עוד לא. אני הולכת לתת לזה באמת את העוד הזדמנות, כי אני מרגישה שאני חייבת את זה גם לכם, אבל בעיקר גם לי. אני לא רוצה להיות מהאנשים האלה שמפסיקה לעשות משהו שהיא כל כך אוהבת, בגלל שזה קשה מדי. מעולם לא הייתי כזאת. ונכון, לפעמים זה נורא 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 קשה להיות כאן, להיות בפרונט, להיות במקום שבו אתה חשוף לכל כך הרבה ביקורת, וכל כך הרבה קינה, וכל כך הרבה עין הרע, שאני אגב מאוד מאמינה בזה. אתה חשוף וזה קשה, אבל אני לא אחת שבורחת מאתגרים, ואני לא הולכת לוותר על המקום שאני כל כך אוהבת, והמקום שטיפחתי במשך שנים כדי לבנות אותו, בגלל שקשה. בגלל שקשה לקבל את החוסר פרגון, בגלל שקשה לפעמים להיכנס לאיזשהו אירוע שקה ולקבל את המבטים, בגלל שקשה שעושים לך שיימינג בפייסבוק, ופותחים קבוצות שמדברים על זה שאת מעודדת הפרעות אכילה, אני מבטיחה לכם שאני הולכת לגדל אור עוד יותר רבה, כדי לתת עוד צ'אנס אחד אחרון לדבר הזה. אני לא הולכת לוותר כל כך מהר. אבל בשביל להמשיך, אני חייבת לבקש ממכם גם עזרה. עזרה אמיתית, אמיתי. אם אני עזרתי לכם או הייתי שם בשבילכם ברגעים קשים בחיים שלכם, זה הזמן שלי עכשיו לבקש שתחזירו לי את הטובה. שזה מוזר שאני הולכת לבקש. 99.9% מהזמן שאני רואה שמישהו פרסם עליי משהו לא בסדר, או פוגע, או מעליב, או שקרי אפילו,
זה לא שאני הגעתי לזה בכוחות עצמי, כי אני אגיד לכם את האמת, אני לא עוקבת אחרי כל כך הרבה אנשים אחרים, ואני לא צופה כל כך ביוטיוב ישראלי, לא ממקום של התנסות, ממקום של אחד באמת חוסר זמן, ושתיים, כי אני באמת לא רוצה להיות מושפעת, אני מנסה כל הזמן להיות כאילו בזון שלי, כדי שאני לא אהיה מושפעת במה שקורה בערוצים אחרים. האמת, גם ביוטיוב עולמי אני כבר פחות צופה, כי אין לי הרבה זמן, אמיתי. ושוב גם, אני לא רוצה להיכנס למקומות האלה, שאני מושפעת יותר מדי מהאנשים אחרים, אני רוצה שהפלטפורמה שלי תהיה ייחודית ושלי. אז 99.9% מהזמן שאני רואה שמישהו עשה עליי משהו, או דיבר עליי, או כתב עליי, או שיתף, זה בגלל שאתם, הקהל, דואג לשלוח לי. ואני מבינה שזה בא ממקום טוב של דאגה, של אשלי, אומי גאד, ראית מה אמרו עלייך וכאלה, אבל מעכשיו אני באמת מבקשת, אמיתי, אם אתם רוצים לעזור לי לשמור על הבריאות הנפשית שלי, אל תשלחו לי, אל תשתפו אותי, אל תגידו לי, ואל תנסו לסכסך ביני ובין אנשים אחרים. מה שאנשים עושים ואומרים ומלכלכים, סבבה. את האנרגיות השליליות שהם בוחרים להפיץ ליקום, שישאר בפלטפורמות שלהם. אני לא רוצה שזה ייכנס לכאן, ל-happy place, למקום הכיף וטוב שלנו. אז בבקשה, קהל, עוקבים, עוקבות, חברים וחברות. אני בחיים לא אפסיק לקרוא לכם את החברים והחברות שלי, גם אם אני לא מכירה אתכם ברמה האישית, כי אני יודעת שאתם דואגים לי, והחברים הכי טובים שלי דואגים לי בזה שהם לא ירצו, הם ינסו להגן על עצמי ולא ישלחו לי את הדברים האלה. זה באמת נורא נורא יעזור. הדבר השני שבאמת נורא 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 יעזור לי, זה שתגיבו יותר, בעיקר כשאתם באמת אוהבות משהו. אני יודעת שמחוסר זמן, גם אני אשמה מזה, לפעמים אנחנו לא מגיבות, לפעמים זה מייצלות, לפעמים זה פשוט שכחנו, לא חשבנו על זה, אבל אם תנסו לרגע לזכור שאני מוציאה, זאת אומרת, אני מוציאה את התכנים ולא רואה אתכם, לא רואה את החיוך שלכם, לא רואה שאתם נהנים מהתוכן, אין לי שום דרך או פידבק אמיתי לדעת אם אהבתם או לא אהבתם, חוץ מלייק ותגובה, והאמת אני פחות מתייחסת ללייקים, אני הרבה יותר קוראת תגובות, ולכן גם אם אין לכם זמן לרשום לי עכשיו מגילה, הכל טוב, אם כן אני אשמח, אבל אם לא אז... אז הכל טוב. Thumbs up, אמוג'י של לב, אפילו לרשום אהבתי מספיק לי, רק באמת שיהיה לי פידבק אמיתי, כדי שאני אדע לכוון את עצמי, לא רק לכוון את עצמי, אבל זה גם יעזור לי פחות לראות את התגובות השליליות. אני אגיד לכם את האמת, אם אני אראה מלא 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 תגובות אוהבות, ותגובה אחת שלילית, אני מבטיחה לכם שאני... אני אשתדל מאוד לא לשים לב לתגובה השלילית. אבל מנגד, אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד מקבלת ביקורת בונה. אני רוצה ואני מבקשת את הביקורת שלכם, את הביקורת הבונה, המכבדת, שמנוסחת בצורה באמת ראויה ומכבדת. כן, אני לא הולכת בינתיים לשום מקום, אבל התכנים שלי הולכים מאוד להשתנות, הסגנון שלי הולך מאוד להשתנות, ויכול להיות שגם התדירות שלי הולך להשתנות בהתאם. אני הולכת מעכשיו לעשות אך ורק מה שבא לי לעשות, מה שטוב לי לעשות, מה שטוב לי, מתי שטוב לי, איך שטוב לי, ואני מקווה מאוד שאתם תקבלו את זה בברכה. מעכשיו אני שמה את הכל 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 מאחוריי, הכל בצד, וכמו שאמרתי אנחנו פותחים עכשיו דף חלק, אני חוזרת עם אנרגיות שלי, האנרגיות הרגילות שלי, ואני לא רוצה להגיד שאני אנסה להחזיר את הערוץ שלי למה שהוא היה בהתחלה, כי כמו שאמרתי, אני לא אותו בן אדם מה שהייתי בהתחלה, אבל אני כן הולכת לשים את כל הכוח להעלות את הערוץ הזה ולהביא את הערוץ הזה לבדיוק המקום שבו אני רוצה שהוא יהיה. אני מודה לכם על זה שהקשבתם להתנצלות שלי, ואני חושבת שאני... ההתנצלות הכי חשובה, הכי חשובה שאני יכולה לתת בסרטון כדי לסכם, זה ההתנצלות בפניכם, הצופים והצופות שכאן, שנאמנים, שאוהבים, שלא קיבלתם מספיק תשומת לב ממני בחצי שנה האחרונה. הייתי עסוקה, 4 ילדים, השקת מותג, צילום תוכנית, היו הרבה דברים,
אבל אני מתנצלת באמת מעומק ליבי שהזנחתי אתכם מבחינת תגובות, מבחינת התייחסות אמיתי, בגלל כל שאר הדברים שקרו בחיים שלי בחצי שנה האחרונה. אז אני באמת באמת מתנצלת, ואני מבטיחה שזה הולך להשתנות. אני אוהבת אתכם עד הירח ובחזרה, ושתדעו למה בחרתי להישאר כאן, זה אך ורק בגלל באמת המיליון ואחד תגובות והודעות שקיבלתי בשבועות האחרונים. אז תודה רבה, אני אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. איזה כיף להגיד את זה.